כדי לשייף עגול סימטרי חייב לעבור לפי כמה חוקים. קודם כל אנחנו לא שמים את הבצרה ישר כמו משייפים מרובע, מכניסים מתחת ציפורן בזווית וישר מעגלים את הקצה. אחר כך עוברים על נקודות הצמיחה בעדינות ומעגלים קיר צדדי לכיוון האמצע ציפורן, עושים את זה בצד אחד ובצד השני. אותו דבר אנחנו עוברים מנקודת הצמיחה עד אמצע ציפורן, רק ככה אנחנו יכולים לקבל ציפורן סימטרי. בודקים את הסימטריות, אם צריך מתקנים את הסימטריה ובעצם עגול מוכן. נשאר שיוף עליון כדי שהציפורן תהיה ממש יפה ואלגנטית. יש לנו 3 אזורים, מתחילים מצד, עוברים לצד שני ואחר כך משייפים אמצע ציפורן ובסוף עוברים עם הבצרה בעדינות ומעגלים כל הפינות. כתוצאה סופית ציפורן סימטרית אחידה עם לוח חלק. תשמרי את הפוסט כדי שתמיד תוכלי לחזור אליו.